No, the wax off. עכשיו אתה... זה טוב, אתה תתחיל לזהות... תתחיל לזהות את זה מלמעלה. אה, לא דלות בכלל. באזור כביש תפוס כרגע. סוף הכביש 4, באמא שלך, סוף כאן. איפה? פה פה אחר. תראי, יצאת להיות שם. עשינו כביש 412, סופר. סופר? סופר? מישור יהודה, 412. כן, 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 כן. אה, עוד פעם נגיע. הנה, הנה, הנה. גול! מה טוב? טובה! טובה!